פשוט המצלמה מתקרבת ועדיין לא תכננו כלום. אנחנו חייבות להיכנס לעניינים. רגע, בנות, בואו קודם כל נגמור את הקטע של הגלי. למי שיש איזשהו רעיון, חייבות לעשות משהו שונה. לא משהו משעמם כמו מצגת. ברור, מה פתאום מצגת? נראה לי איזה ריקוד עם שיר נדיר כזה. בחיים לא. אני וריקודים לא יקום ולא יהיה. בוא נקליט שיר באולפן, יותר מגניב. תעשו לי טובה, קליפ זה דבר מיותר. בשביל מה לבזבז זמן ואנרגיות על זה? דיברתם עם ההורים? בשביל קליפ צריך צילום, צריך עריכה, צריך כסף? טוב, ברור שצריך לשתף את ההורים, אבל אולי נעזר בבנים לצילום ועריכה? כן, בטח, הבנים, ממש! קודם נכתוב את הסריטים מצחיקים, אולי מהרחונים? מה עם רחונים מפורסמים? מה נראה לכם? דווקא רעיון! בוא נבקש בכמה, מה יש לנו להפסיד? נשלח הודעות באינסטוש. נראה לכם שמישהו מפורסם מתייחס לקבוצת בנות קטנה משואם? בנות תקשיבו, לא צריך להיות בלחץ, יש לי בית ריק, בואו אליי נארגן שם את הכל. יאללה! אויש! שכחתי את המפתחות. אבל... אולי הם באוטו? בואי, נעלה את הדור שלי.
לבנות כיתה ו' בבית ספר רבין בשום, שמעתי שאתן חוגגות יחד יום הולדת, אז רציתי לאחל לכן את כל הטוב שבעולם, בריאות, עושר, אהבה והצלחה, גם בלימודים וגם עם החברים, שתגשימו את כל החלומות שלכם, תמשיכו להיות כאלה חברות טובות, מיוחדות, מגובשות. אז המון המון מזל טוב לשי, אורי, שירה, אליאן, ליטל, מיקי, מאיה, מיטל, נועם, אלה, ליה, תמר ורוני, נשיקות, חיבוקים והמון המון מזל טוב, אוהבת אתכן. ביי. החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו, החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים.